שיעור לעילוי נשמת קמיל בת מרים, אמא של משה גבאי. ואנחנו עוסקים בסוגיה שדיברנו בפעם הקודמת. אני לא חוזר, אני רק אומר במה דיברנו בפעם הקודמת. זה היה יותר על ההבדל שבין אברהם לבין נוח. בגדול פרק י"א בנצח ישראל של המהר"ל, שמרחיב את העניין הזה מאוד ומדבר על הנקודה המיוחדת הישראלית בצורה רחבה ביותר. מה שברור זה שאברהם הוא, במילים פשוטות, הוא אופרה חדשה. ממשיכים אברהם אבינו, תתפלא, אבל כן. כבוד סבא שלך הפעם גם. זה השם של סבא שלו. אנחנו נפגשים עם בן אדם שבאופן עקרוני לא הולך בתלם. לא הולך בתלם. למה נקרא שמו אברהם העברי? הוא אחד של העולם, והעולם עבר השני. אבל זה לא נכון. כאילו שלא מבחינת מעטית, מה שכאילו הוא... אוקיי, אז באמת מבחינה מה... חז"ל אומרים, למה נקרא שמו... המושג יהודי זה מושג מאוד מתקדם. זה רק מימי אחשוורוש ואסתר, דת היהודים, זה בתקופה מרדכי היהודי. המושג אלוקי העברים מופיע אצל יוסף, ואברהם העברי מופיע כביטוי. עבריים אנחנו. מה זה עברי? זה אברהם, ומה אברהם מסמל בזה? אז כמו שאמר דור, קודם כל בעובדה, חז"ל אומרים, כל העולם מעבר זה של הנהר, ואברהם מעבר זה של הנהר. דהיינו, זה לא הירדן, זה הפרת והחידקל. כל העולם, נגיד המסופוטמי, היה באזור הפרת והחידקל, ואברהם הולך למקום אחר. היו שם עוד אנשים, הוא לא לבד. בארץ ישראל היו אנשים, בדרך היו אנשים, אבל, ופה אני כן משתמש במה שדור אמר, אבל אברהם אומר, אני מוכן ללכת נגד הזרם. הזרם הוא... הזרם ניהיליסטי, יענו האדם, הפרט במרכז, ותחנוק את המציאות ותנצל אותה כי מחר מתים. והזרם הוא עבודה זרה, והזרם הוא מאוד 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 פרימיטיבי, ובא אברהם ואומר אפשר אחרת. אני לבד אומר אפשר אחרת. והוא מתחיל עולם חדש, מתחיל מציאות חדשה, מציאות שהיא לא מציאות של עבודה זרה, אלא מציאות של אמונה באל אחד, מציאות שהערך במרכז ולא הפרט במרכז, מציאות שבה לא הניהיליזם זה לב העניין, לא ליהנות כפי יכולתך, אלא זה לא שאסור ליהנות בחיים, אבל הכל משרת את המטרה ואת המגמה. בדרך רואה אותו, מי רואה אותו ואומר, זאת הדרך שלך, אני אזרוק אותך לאש, נראה מה יצא משם. אז במדרש אנחנו מכירים שהוא לוקח אותו וזורק אותו לאש, אבל במציאות, אתם יודעים מה הוא אומר לו? ככה אומרים חז"ל. אומר לו, חביבי, יש לי רעיון בשבילך. אתה תלך לארץ ישראל, זה הצנטרום של כל האנטיתזה. של מה שאתה רוצה להגיד, נראה אותך באור כסדים הזה איך אתה נשרף. וליתר ביטחון, נמרוד קובע לו חמישה ברית. מה שאני אומר לכם, מסביר, ככה מסביר את הדברים האלה, תכף נראה את זה אצל הרב בלייכר, אבל ככה מסביר את זה רבי דוד ואלי, בפירוש מאוד מאוד עמוק שיש לו על התנ״ך, התורה גם. הוא עושה ברית עם חמשת מלכי סדום. חמשת המלכים שהם
אב טיפוס של מי שאומר שבוא, שכל אחד לעצמו, ואוי ואבוי, בספר החוקים כתוב שאי אפשר שמישהו יעזור לשני, וכל אחד נהנה עם מה שיש לו, ועוד סדרת חוקים דרקונית שנוראית. והוא אומר להם, אתם, תדעו לכם, אנחנו עושים ברית, אברהם עומד להגיע אליכם, אתם הולכים להילחם בו, אנחנו עושים בינינו ברית, אני לא אלחם בכם, ואתם תילחמו בו. זה הרקע להרבה מאוד דברים. תכף נראה, תסתכלו יחד איתי במקור השני, ויהי בימי אמרפל מלך שנער, אריוך מלך אל עשר, כדר לעומר מלך אלם, ותתעל מלך גויים. אנחנו עכשיו מתחילים לדבר על אם המלחמות, על המלחמה הראשונה בתורה, על המלחמה הראשונה, על המניעים שלה, על מה שמסתתר מאחריה ועל מה אברהם עושה שם. מי זה אמרפל? אומרים חז"ל, אתם יודעים מה, תהפכו את הדף במקום ש... רואים במדרש רבה, ויהי בימי אמרפל, באות ד' בשורה אותו מודגשות, ג' שמות נקראו לו, כוש ונמרוד ואמרפל. נמרוד שהעמיד מרד בעולם, אמרפל שהייתה אמירתו אפלה. ויש עוד כל מיני הסברים מה זה, אבל באמת מדובר, אתם יודעים מה, אולי עוד דבר אחד, תסתכלו רגע למטה, שורה, שלוש שורות לפני הסוף, כדר לעומר מלך אילם. מה זה מדי? חברים, הם מגיעים, לא משנה כל השאר, אבל הם מגיעים מבבל, יענו מי... אם זאת ארצנו הקטנטונת, אז פה זאת ירדן, קצת פחות, זאת ירדן, וזאת משהו כזה עיראק, זה ירדן וזה עיראק, וזה הפרת והחידקל בערך, ופה המפרץ הפרסי, ופה איראן. פה איראן, פה טהרן, ופה אילם. מרחק אלינו, מישהו יודע להגיד? 2,000 קילומטר. חברים, בצד השני, פה גיברלטר, זה בערך המרחק הזה. מה? תכף נתייחס, לעובדה המשונה שאמרת, בסדר. חברים, את מי הם, נגד מי הם עושים מלחמה? תראו באותו מקור, מקור 6, תראו בהי, עשו מלחמה את ברע. רבי מאיר היה דורש שמות, תראו. מדובר בכדר לעומר ובכל מיני אמרפלים, כל מיני אנשים רעים מאוד, עושים מלחמה באנשים רעים מאוד גם כן. לא רע, אבל מה עומד מאחר, תכף נראה מה עומד ברע, שהיה בן רע, ברשע, שהיה בן רשע, שנאב, שהיה שואב ממון, שם עבר, שהיה פורח ומביא ממון, ומלך בלע, היא צוהר שנתבלעו דיוריה. כל אלה חברו אל עמק הסידים. קרב בין רעים מכל צד שאתה לא רואה את זה. למה הם רבים? 12 שנה נלחמו, 13 שנה מרדו, 25 שנה מאבק. מה עומד מאחורי המאבק הזה? בואו תראו רגע את הרב בלייכר במקור 3, כבוד הצדיק הזה, אני אקרא כמה דברים מהדברים שלו. יש להבין במה מדובר. בקנה המידה של העולם העתיק הייתה זו מלחמת עולם גדולה מאוד. זהו מסע מלחמה גדול מאזור בבל עד סדום. אני מוסיף, זה לא מאזור בבל רק, זה מאזור איראן.
איפה היית בבל? בבל נשארה והייתה בעיראק, פה. עיראק שווה בבל. האמת זה לא אותו דבר. עיראק הזאת זה שנה, כשאנחנו קיבלנו את העצמאות, גם עיראק קיבלה את העצמאות. באותה שנה. בין חמישה נגד הארבעה. ארבעה שמגיעים מהאזור הזה, סוריה פה, לא אמרתי לכם. בסדר? נגד החמישה שנמצאים פה בדרום ים המלח. פה באזור הזה, זה ים המלח, ופה המתחם של החמישה. חמש מלחים כאילו, עולים ממש נגד חמש כאילו... לא, ארבעה. ארבעה, אחד מפה. אחד מפה, אחד מפה ואחד מפה. יענו, הם באים, זה בעצם מלחמה של האגן המזרחי של המוסופוטמי נגד האגן המערבי המוסופוטמי. על מה? שנייה, החמישה האלה הם מתקבצים. חברים, אני רק מזכיר לכם, פה סוריה. לבנון. פה לבנון. ומי יושב פה בלבנון ואחרי פה הליטני? מי יושב פה בלבנון בכל האזור הזה, אתם יודעים? חיזבאללה. שמאיפה הוא בא? מפה. בא לפה. ונלחם פה. זה... לא מתאר לכם, אני לא מתאר לכם מה קורה עכשיו. אני מתאר לכם מה קורה לפני 4,000 שנה. רק לא קראו לו חיזבאללה. קצת דמיון, לא צריך להגיד לכל דבר, לא לכל דבר צריך לתת להם שמות. העולם התרבותי, אני ממשיך במקור 3, תכף תבינו יותר. העולם התרבותי מתרכז אז באזור אגן הסער, הפורה בין הנהרות, פרת והחידקל, כאן, בסדר? ארץ ישראל ומצרים, ומלחמה זו מקיפה את רוב האזור. מתייחס עכשיו לרב לייכר, אחרי אני אסביר לכם את מה שאומר רבי דוד ואלי. נתאר לעצמנו מלחמת העולם גדולה כזו, בא כל העולם רועש וגועש, כפי שראינו גם בדורות האחרונים, שני גושים עולמיים, אין ברית נאטו וברית ורשה, אמריקאים נגד הרוסים של התקופה ההיא, לוקחים טנקים מטוסים, חרבות וכידונים ויוצאים להתנגשות אדירה ביניהם. חז"ל מוסרים לנו שזו מלחמה הראשונה בעולם, ואם כן, מכאן מתחיל העולם, כפי שאנחנו מכירים אותו כיום. אני קורא רק את השורות המודגשות. כעת מופיעה האחדות בלבוש החדש של יצר הכיבוש, הרצון לאחד את העולם כולו תחתיי. בסדר, אז מה שמסביר כאן הרב לייכר זה ש... יש כאן איזושהי מגמה של השתלטות על כל המרחב. תרצו, באמת, איראן השיעית, מי שקצת מכיר את העניינים, אז איראן השיעית זה מה שהיא רוצה. איראן שיעית, עיראק סונית, מצרים סונית, לבנון, לבנון זה משהו אחר, זה משהו, זה סגנון, זה משהו אחר, בתוך העניין, עלאווים, זה משהו קטן, זה משהו נפרד. מה זה סונית? לא משנה מה, לא מלמד אתכם עכשיו אסלאם, אבל זה איזשהו פלג בתוך האסלאם. בארץ זה סונית, נכון? בארץ, כן. אין שיעים בארץ, כן. ארבעה מלכים הוקמו באזור מאוד גדול. כן. חמישה מלכים שולטים על מקום מאוד קטן. כן. נכון, ולמה בכלל צריך להילחם? הרי הם לא באים ושולטים כאן בכל המרחב הארץ ישראלי. הם נמצאים כאן באיזשהו מקום קטן, ולמה באים להילחם נגדם? אז מה שאומר הרב בלייכר, והשאלה שלך היא קושייה, הוא בא ואומר, הם באים 2,000 קילומטר אל הבועה הזאתי בכדי להשתלט על כל העולם. כלומר, בתוך ההשתלטות שלהם, אני יודע, כמו שהגרמנים החליטו יום אחד שהם כובשים את סין. סליחה, את פולין. תוך שבוע הם עשו את זה. תוך שבוע הם כבשו את כל פולין. אז גם הם חזקים מאוד, לקח להם 25 שנה. שווה? שווה בשביל הבועונת הקטנה הזאת? מה עומד שם מאחרי זה? אמרתי מה אומר רב לייכר, תכף נדבר יותר מזה. אז רב לייכר באמת... מרדו, לא עבדים, מרדו זה אומר, הם היו נגדם והם ניסו בדרכים, לא בדרכי מלחמה, יחד 25, מכל כיוון שלא תראה את זה, 12 שנה עבדו יותר לא, אומר 13 שנה מרדו, 13 שנה מרדו, 12 שנה עבדו. אוקיי, סליחה, צודק. כפי שהוסבר שם, כל אחדות אשר מרכזה, איננו בקדוש ברוך הוא, הרי שיש שם סכנה גדולה, לכן מובן מדוע זה במגדל בבל,
לכן מודיעו הרואים חז"ל את המאבק כמאבק באברהם אבינו. הרב בלייכר בא ואומר, תראו לכם, למרות שזה לא היה קשור לגמרי לאברהם, זה קשור בתפיסת העולם, אז הוא קושר את זה קצת לאברהם. זוהי מלחמה, באמת זאת מלחמה באברהם, כי שאיפתם הייתה לאחד את העולם התרבותי החדש סביב ערכים אנושיים תוך כיבוש וכפייה. וזה מנוגד לשיטתו של אברהם. אומר רבי דוד ואלי, הרבה יותר חריף. אומר, הם כרתו ברית איתם. הם כרתו ברית איתם. לא מתבלבל. ואמרו להם, אתם הזרוע הארוכה שלנו. אתם הזרוע הארוכה שלנו. וכשאתם תיפגשו עם איזשהו קוד שתראו במרחב שצריך לטפל בו, טפלו בו. טפלו בו. אני אומר לכם, אין שום הבדל בעיניי, אין שום הבדל. הרי אם לא הסבר כזה, קשה מאוד להסביר מה מניע את אברהם לקחת את כל החיילים שלו, את כל הבית מדרש שלו, וללכת להילחם כי חוטפים את לוט שהיה כאן, שבגד באברהם, שהלך נגד... מה? מה אברהם בכלל הכנס את המלחמה הזאת? הוא בכלל יושב, אברהם יושב פה. מה בכלל זה מעניין אותו מה קורה שם? רבים ביניהם, מה נעשה שרבים כל מיני פלגים כאן בסוריה, אנחנו עכשיו ניכנס תוך העניין הזה? לקח לנו מישהו, בשביל זה יוצאים למלחמה? זאת שאלה, הוא לא... שאלה מה? מה זה, הוא התעצבן עליהם? מה הוא איך לי? מה עומד מאחורי זה? לא יכול להיות שהוא בא ואומר, אני עכשיו יוצא למלחמת חורמה על זה שהם חטפו. אז למה הם חטפו בכלל? כי הם רצו להשתלט על הכל בסוף. אבל למה הם חטפו? שיהרגו אותו, או שישאירו... הנושא שלהם זה לוט. כאילו, כל מה שקורה כאן בסוף, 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 הם יבואו לפה, ייקחו את לוט ויברחו. הם בורחים לשם דרך אגב. מה? זה הכל כל כך דומה. לא שהיה חלק מהחמישה מלכים? לא, הוא גר שם. הוא גר בסדום. זה הבית שלו. הוא חלק מההוויה הסדומית הזאת. בסדר? עוד פעם? עכשיו אתה אומר משהו חדש. אתה אומר, הם עשו את הכל בכדי לפגוע באברהם. תן לי סברה. אז יש לו כבר, יש כבר את אלה פה. זה בגלל נמרוד, הרב, אליעזר היה הבן של נמרוד. רגע, יש אבל את כל אלה כאן שיעשו את העבודה, למה הם עכשיו נלחמים בהם? תשובה, אני מסכים איתך, רק אני רוצה להשלים את מה שחסר בפאזל שלך. תשובה, אלה נשברו בקרב מול אברהם. עכשיו אני אוכיח לכם את זה. אין. הבנתי? חכה, לא אמרתי הקרב, אמרתי קרב, בקרב הרוחני, בקרב הערכי. לא אמרתי חזרו בתשובה, תכף נראה מה קרה להם, שהוא הוכיח להם בעצם שיש אלוקים. נמרוד לא ויתר. בואו נראה מה קורה. עכשיו אני רוצה לראות איתכם את מקור 4, יש בו א' וב', אז את א', וישובו ויבואו אל עין משפט. קודם כל, לאן הם באים? אל עין משפט. כלומר, אלה באים להילחם אלה בעין משפט. איזה משפט היה כאן? מי פה מחפש משפט? לא אלה ולא אלה. לא הרשות הזאת ולא הרשות הזאת, אלא מה היה שם? אומר המדרש, זה לא סתם שהתורה אומרת לנו אין משפט, אלא, אמר רבי אחא, לא באו להיזווג אלא בתוך גלגל עינו של עולם. עין שעשתה מידת הדין בעולם, הם מבקשים לסמותה. המשך. וזה אברהם, שהאיר עיני כל העולם בעניין האמונה ודרש את השם, אין משפט, עין שכבשה המשפט והדין. הם באים להילחם באברהם. אבל שלכם פה עשיתם ברית איתם.
למה הם לא מספקים את הסחורה? הם הרי קרימינלים לא קטנים. מה, צריך, באמת צריך להילחם בית? אתה אמרתי לחמור באברהם. לא, קודם כל הם נלחמים במי שהם עשו איתו ברית, כי כמו שאמרו כאן, קורים כאן דברים בשטח. אברהם, בן אדם אחד, העברי, מהפכן, לכל מקום שהוא מגיע, אומרים, וואלה, הוא מדבר לעניין, שווה ללכת איתו. הדברים שלו, יש להם משמעות. זה מסתדר, אבל אתה צריך להילחם בו. אני לא אלחם בו. אני גם לא אהיה אברהם, אבל אני גם לא אלחם בו. מה תעשה? יש עוד מקום אחד באזור ההוא. תסתכלו במקור 2, אתם רואים מול האות ב' ויצא מלך סדום לקראתו אחרי שובו מהכותת כדר לעומר. תכף נראה את הדבר הזה עוד יותר, ואת המלכים אשר איתו אל עמק שווה הוא עמק המלך. אין מקום כזה. אין גם אין משפט. אין מקום כזה, עמק שווה הוא עמק המלך. אין, יש עמק הסידים? יש. אבל אין עמק שווה. אז מה זה עמק שווה הוא עמק המלך, שמלך סדום יוצא לקראתו? מדרש נוסף. ארבע ב' בדיוק. אל עמק שווה, ששם ישבו כל עובדי כוכבים. שווה, ישבו ביניהם. כל החמישייה הזאת, וקיצצו ארזים, ועשו בימה גדולה, והושיבו אותו בתוכו למעלה. את מי? אברהם. לא בכל. את אברהם. והיו מקלסים, ואומרים לו, לו שמעני אדוני, אמרו לו, מלך אתה עלינו, נשיא אתה עלינו, אלוה אתה עלינו. הניצחון של אברהם הרוחני הוא ניצחון מה שנקרא קולוסלי, יענו מקצה לקצה. הוא מצליח לשבור את השיטה ולהסביר שיש ערכים מובילים, ואתם רואים שהחמישייה הזאת, כמו עוד רבים, פשוט, נכון שהם סדומים, נכון שיש להם את הצרות שלהם, את העניינים שלהם, אבל יש, קורה בהם משהו, הם אומרים, הם בעצם אומרים לחבורה הזאת שהם היו השליחים שלה. אם הם היו השליחים, נגמר. נגמר, רק שנייה. נגמר הקשר בינינו. כלומר, אנחנו לא נפחנו להיות צדיקים. ברע, בירשם, בשם עבר, הכל, המשכנו להיות כאלה גרועים, אבל אנחנו כבר לא יותר שליחים. תארו לכם שפה היה דבר כזה, אני אומר לכם, זה היה קרוב מאוד. אם נגיד איראן לא הייתה הולכת עם סוריה, אולי, לא יודע, אולי, לא רוצה להתחיל להמציא המצאות, אבל יכול היה להיות דבר כזה, שהם היו מתיישבים בתוך דרום לבנון והיו אומרים, אנחנו נפחים להיות, רוצים עכשיו את טובת לבנון, והקערה הייתה מתהפכת. אתם יודעים מה היה קורה בלבנון? בדיוק מה שהיה, בדיוק מה שקרה כאן היה קורה שם. לא הסכמתם? כל משמרות המהפכה של איראן היו מגיעים שם ללבנון. והייתה מלחמת עולם שם בכדי שהשיטה הזאת תנצח. כי השיטה של אברהם פה מנצחת. ארבעת המלכים מנסים להנחיל את השיטה שלהם, עושים ברית עם החמישה, לא מצליחים, עמק שווה הוא עמק המלך, לא מצליחים, ואז הם באים למלחמה. אומרים, לא... החמישה מלכים האלה מושפעים באברהם? לא. מאוד. לא רק שמושפעים, הם רוצים למנות אותו למלך עליהם, לאלוהים עליהם. אז מה אומר להם? המדרש אומר שמה, אמר להם, אל יחסר העולם מלכו ואל יחסר אלוקיו. חברים, נסחפתם, יש מלך לעולם, יש נשיא לעולם, זה לא אני, יש אלוקים, אני לא ה... לא משנה, אבל קודם כל אתם מבינים? אני רוצה שתבינו. אני רוצה שתבינו. חברים, כל זה קורה. מישהו יכול להעריך
מה נקודת המקסימום שכל מה שקורה כאן קורה? אברהם הגיע בגיל 75 לפה. 25 שנה. עד 25 שנה. למה? כי בגיל 99 מה קורה? עובר ברית מילה. בסדר. עובר ברית מילה. זה אומר עד גיל 99, פה עוד אין ילד, פה עוד אין ברית מילה, פה אנחנו נמצאים, נגיד שזה היה בשנה האחרונה. אז 25 שנה אברהם גורם לשיא הרשעות שתהפוך פניה. ונוח של שיעור שעבר בונה טבע ב-120 שנה. ולא קורה כלום. כלום. לא יודע אם ניסה או לא ניסה. אני חושב שהדבר הזה זה הבדלה, חוץ ממה שהמהר"ל אמר שבוע שעבר, ואני לא חוזר לזה, אבל זאת הבדלה עמוקה ביותר באב טיפוס הזה שנקרא בן נוח, לאב טיפוס הזה שנקרא בן אברהם, שהאחד הוא בעצם היכולת שלו להשפיע היא יכולת אפסית, אפס, אפס. הוא לא מכניס לתיבה אפילו בן אדם אחד, הוא מכניס איזה אשתו, שלושת הילדים, שלושת הנשים של הילדים והחיות, זהו. ואברהם לא מסתובב ומיסיונר. אברהם, כל מקום שהוא הולך, ההופעה שלו היא משמעותית. היא גורמת לאנשים בדרך כלל להזדהות. דרך אגב, יש מי שזה לא גרם לו להזדהות. למי? ללוט. נמרוד ודאי, אבל זה לא היה בארץ. ללוט. לוט. ויסע לוט מקדם. מה זה, איפה זה קדם? זה יכול להיות גם בדרום, אבל זה במזרח. לא, קדם אמרו שזה כאילו כל מקום שעברנו, אנחנו הולכים להצטשי להשתכר. בואו נראה. קדם זה אומר מזרח. בסדר? זה הצד המזרחי שלנו, זה הצד המערבי. אברהם יושב פה, יחד עם לוט. ויסע לוט מקדם, לא לקדם. זה אומר, מאיפה הוא נוסע ממערב למזרח. היה צריך לסעוד ויסע לוט לקדם. למה כתוב מקדם? יפה. התשובה, קדם זה ביטוי. הסיע עצמו, אומר רש"י, מקדמונו של עולם, ואמר, אי אפשי, לא באברהם ולא באלוקיו. בלתי נסבל בשבילי להיות במקום, תראו כמה זה קשה, כמה זה קשה להבין, במקום שמה? שיש בו רק טוב. אני צריך קצת אקשן. הכל טוב, כל דבר שעושים טוב, כולם מחייכים, כולם שמחים, לא כועסים, אין קנאה, אין גניבות, אין פאבים, אין עניינים. לא יכול לעמוד בזה, לא יכול לעמוד בדבר הזה. הסיע עצמו מקדמונו של עולם. לא, חברים, והוא הולך לכאן, ומפה אברהם הציל אותו. אז אם הוא לא היה בתפיסה של אברהם, למה בעצם נלחמו כולם בו? כי נלחמים, לא נלחמים בלוט, נלחמים באברהם. כן, אבל הוא יצא גם נגד אברהם. כי לוט הוא קרוב שלו. כלומר, התפיסה אומרת, הוא קרוב שלו, אנחנו נלחם בקרוב, והוא יבין שאנחנו נלחמים בו. עכשיו אני חושב שזה יותר מובן מה עומד כאן מאחורי הקלעים. כן, בבקשה. עוד פעם. בסופו של דבר אברהם לא באמת השפיע על חמשת הארץ. אתה יודע שהם נחרבו בסוף. זה דבר אחד שאתה אומר. חז"ל אומרים שקרה משהו עצום. מה יצא מסדום? דוד המלך. מעניין, אה? החיים מעניינים. נכון. אין תפילה ששווה, נכון שאתה לא רואה, אתה אומר, יש ברוך הוא, אני מתחנן שיהיה ככה וככה וככה, כלום.
אין דבר כזה כלום. זה משפיע. היום, מחר, פה, שם. אתה לא יודע איך. פתאום דברים משתנים. אנחנו לא יודעים למדוד. אנחנו רק יודעים שיש מקום וערך לכל תפילה, ודאי לתפילתם של צדיקים. הוא בעומר החיים שלו, בעומר החיים שלו גורם לאנשים להתקרב אליו. גורם להם. מה זה את הנפש אשר עשו בחרן? זה אומר שבאו אנשים ואמרו, אנחנו רואים אותך ומתחלפת לנו הנשמה פתאום. אנחנו פתאום רוצים טוב, פתאום רוצים קרבת אלוקים, פתאום רוצים להיות שייכים לערכים. איך זה קורה הדבר הזה? זה המושג, זה עם ישראל. מהמקום הזה יוצא עם ישראל. שבעומר החיים שלו, כמו כל אחד, מה זה נקרא? לקדש שם שמיים. זה לא אומר, לקדש שם שמיים זה לא ללכת עכשיו ולהטיף לכל אחד כאן עטפות, אלא לקדש שם שמיים, פרושת דבר, רואים אותך ואומרים, אני נפגש בקדושה, אני נפגש בשם השם, אני נפגש במנעת תורה זו. אתה מבין? זאת מעלה מיוחדת ששייכת לאברהם, לא שייכת לנוח. היא באמת יוצאת דופן, היא מחייבת, זה כאילו שאתה לוקח, אני יודע, לוקח איזשהו כדור ומכניס בתוכו פנס ומאיר אותו. אז אם זה לא יהיה, הכדור הוא כדור, אבל אם פתאום הוא מאיר, אז אתה, כל אחד מסתכל ואומר, אוי, איך הכדור הזה מאיר? זה שכינה ביניהם. זה אומה שיש בתוכה שכינה. זה כמו כדור שיש בתוכו אור שמאיר. עכשיו, מה אנחנו צריכים לעשות? אנחנו לא ממציאים את הגלגל. אנחנו רק צריכים לגרום לזה שהשכבה שמפרידה בין האור ובין החוץ תהיה הכי דקה שאפשר. זה עבודת המידות. אי אפשר להגיע למצב של שקוף ממש. משה רבנו היחידי שהגיע למצב לא ששקוף ממש, שהוא היה צריך לשים מסווה על פניו, כי האור סינבר. הוא היה צריך לחסות את פניו, כי כל מי שהיה מסתכל עליו לא יכל לראות. הוא היה רואה את האור הזה, והאור הזה היה מסנבר אותו. אבל גם הוא הגיע כמעט עד המקום העליון הזה, אבל כי לא איראני אדם וחי. אי אפשר להגיע עד אליו, כי זה אילו, זה היטיב. כי אז אתה אומר, אתה והקדוש ברוך הוא זה אותו דבר. לא, זה לא, זה ודאי שלא. אלא יש. אפשר לגרום שזה יהיה דקיק. ככל שזה יותר דק, דהיינו, מידות יותר מתוקנות, אהבת הבריות, מאור פנים, שמחה, קדושה, הערך במרכז. כל הדבר שנוגע לאסורים כאילו? לא, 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 זה נוגע אליך, לא נוגע לשום דבר. אתה צריך, גם בחדרי חדרים תהיה כזה. כן, אבל נח גם היה צדיק, אז לא היה. הוא לא העיר את האור שהיה בו. והתכונה הישראלית היא להעיר את האור הזה. בכל מיני דרכים. גם בהאיטי. גם באנטבה. גם בכל מיני דברים שהם כאילו אין ביניהם. גם שם זה קורה. יש עוד הרבה מה ללטש, יש הרבה מה לגרום לזה שזה יהיה בשיא האור שלו. אבל כבר עכשיו אנחנו רואים. אולי מה שאתה אומר, זה פשוט שאברהם היה מאוד קריזמטי, וכיום, אנחנו היינו, גם לנו יש אור, אבל בגלל שההשפעות שלנו זה של אברהם, של היום של מדינת ישראל, ושל אברהם דאז, שאומר, אז אולי אברהם פשוט היה קריזמטי, וכיום זה לא כדבר. קריזמטי זאת מילה שאני לא, אני לא מקבל אותה, בטח לא כשמדובר על עמים. אבל התשובה היא שאברהם היה מתוקן מאוד, ואנחנו בתהליך. וכשאיראן נלחמת בנו, היא נלחמת באור הזה. וכשפה בעיראק היה סדאם חוסיין, אז הוא קרא לעצמו צלח הדין השני, והוא אמר, אני הולך להילחם על ירושלים. אני לא רוצה שיהיה את האור הזה.
ולב המאבק שלנו היום זה הר הבית שאין בו מילה. חברים באחריות, מילה אין בקוריאן על הר הבית. יש רק בפירוש המאוד, המאוד מאוחר, שם מופיעה איזשהו אגדה שקשורה לחלום שחלם מוחמד עם החמור שלו, שאל החרום חמור שלו, חלום שהוא חלם, זה המקום היחידי שמופיע ירושלים, שבחלום שלו הוא הגיע לאבן השתייה. אין יותר מזה ירושלים. ופתאום ירושלים נהפכה להיות כאילו זה ה... כי לא רק זה. אתם יודעים, אני יכול לעשות לכם כמעט אחד לאחד להראות לכם, אני לא אעשה לכם, לא אלאה אתכם בזה. אתם יודעים כמה כנסיות יש מסביב לירושלים? באזור ה-70-80. זה דמיוני. בתוך ירושלים, בתוך העיר העתיקה גם כן. זה פשוט לא יאומן. אתם יודעים, בנו ירושלים, אם זה... זה נגיד הר הבית, כן, זה פה בצד הזה זה הר הצופים, בסדר? זה הצפון. פה הר הצופים, פה, בסדר? פה הר הזיתים, כאן הר הזיתים, פה מלון שבע הקשתות, בסדר? פה זה אוגוסט, פה אוגוסט, טוב, אתם לא מכירים, פה זה הר הצופים. עכשיו פה אתם רואים כאן יש מדרוג של מה שנקרא האוניברסיטה המורמונית. פה בית אורות, פה. בית אורות זה פה, מי שמכיר. האוניברסיטה המורמונית. האוניברסיטה המורמונית זה נוצרים מורמונים שאמרו, אנחנו רוצים לקנות שטח ולבנות באוניברסיטה, ובעצם כנסייה מורמונית. מורמונים הם אוהבי ישראל. לא, זה לא הנושא שלנו עכשיו, מה זה המורמונים? הם באו לטדי קולק כשהיה ראש העיר ואמרו לו, אנחנו רוצים לקנות את חבל הקרקע הזה. טדי קולק יודע להיות ממולח, הוא אומר להם, זה יעלה הרבה. הם אמרו לו, ככה, כל סכום שתגיד תקבל. כל סכום שתגיד תקבל. והסכום שאמר הוא קיבל. כמה? שאלו אותו, אם תמצאו אותו. מסגדים יש פחות, כי הנוצרים היה להם שכל, המוסלמים היה להם שכל, הם באו ישר להר הבית, אבל המוסלמים, הנוצרים נמצאים במעטפת, דרך אגב לא רק בצד הזה, יודעים שכל הצד הזה של ירושלים, דהיינו כיכר ספרה, מרכז ירושלים, קינג ג'ורג' יפו, מגרש הרוסים, הכל זה כל שאני אומר לכם זה כנסייה אחרת. הכנסייה הרוסית, הכנסייה האיטלקית, הכנסייה היוונית, הכנסייה... חבל הזמן, כל ירושלים זה, ואין כרם בכלל, זה עוד בשיפולים. הכל זה קרקעות שהכנסיות קנו כבר והפכו אותם לשלהן. עובדה, למה? מה יש בירושלים? אז אני יודע מה יש להם שם בירושלים, אבל אני אומר לכם שזה מאוד קשור באור הזה, באור הזה. למה המלכים אז חטפו את לוט? אז המלכים חוטפים את לוט ואומרים, אנחנו קודם כל נלחמנו, ניצחנו אותם, לוקחים את לוט ובורחים. באים ואומרים בעצם, אברהם, הבסנו אותך. ואברהם מבין את המשחק, מבין, זה לא משחק, הוא מבין את הכלל הזה, והוא אומר, אם באתם לבטא, תזכרו, גלעד שליט, גולדווסר ורגב, אם באתם לבטא בזה תבוסה כנגד תפיסת העולם שלי, על זה יוצאים למלחמה. זאת המלחמה הראשונה בהיסטוריה. עכשיו תשימו לב לשורשים שלה, מה גורם לה להיווצר ועל מה אנחנו יוצאים למלחמה, ואני אומר לכם, כאז כן עתה בדיוק. זה גרם לא השתנה. וכשאנחנו לומדים את התופעה האברהמית, אנחנו יותר מכל דבר אחר לומדים מי אנחנו. מה זאת האישיות הזאת שמסוגלת להיות קורנת
וכנראה ברמות מסוימות שהעולם נמצא בהם, היא גם מאוד מעצבנת. מה עשינו? מה עשינו לצורר הנאצי? מה עשינו לו שהוא רצה לחסל אותנו 4 דורות אחורה? רק דבר אחד. הארנו את שמי גרמניה. בכל מובן. והוא אמר ככה. כל עוד יש יהודי בעולם, יש מוסר בעולם, יש יהודי בעולם, יש מצפון בעולם, בשפה שאמרתי עד עכשיו, ואני לא מוכן שלכדור הזה יהיה אור, כי האור הזה מסנבר אותי. אני אוהב לעבוד בחושך. זה מה שהוא אמר. על זה הוא רצה לחסל את כל העם שלנו, חברים, לא להתבלבל. על זה הוא רצה לחסל את העם שלנו. אפשר לחשוב מה איראן אומרת. ומה הם אמרו? בדיוק אותו דבר. בדיוק אותו דבר. ועל זה אברהם יוצא למלחמה. זה לא הלוט, וזה לא הגיבור התורן שעכשיו הולך לעשות סדר במזרח התיכון. זה תפיסת העולם שנלחמים נגדה, שאין מנוס. והוא מנצח. הוא כל כך מנצח, שכשהוא חוזר מהקרב הזה, קשה. חרב, הרבה דם, הרבה הרג, כמו לוחם. לא, כמו שאמרתי. אבל הם היו מאוד. הבנתי את זה, היד שלו עבדה קשה. חיסל וחיסל וחיסל. עד חור. יש איזה מדרש על אוכל שזרק, אחלה מרבות. יש מדרש. זה עזר לו כנראה. תגיד, כשאנחנו... כשעמד... אמרתי לכם את זה פעם שעבר? אולי לא. כשעמד יאיה, יאיה שהיה אלוף בצה"ל, היה מגד גדוד 50, אבא של אנסבחר, פה מהמכינה, מהבוגרים, היה אחד החיילים שלו. עמד במלחמת יום כיפור, ושום דבר לא הפריד בינו, בין דיוויזיה סורית לחיפה, לתל אביב, לנווה, לאן שאתם רוצים. כלום לא הפריד. הוא היה לבד, מגד. הוא אמר, אני עמדתי לבד, אף אחד לא היה איתי. מאחריי היה לו הקשר שלו. מאחריי לא היה אף אחד, ומלפניי דיוויזיה. דיוויזיה זה 3 אוגדות. זה 200 טנקים, ועוד 200 BRDMים, ועוד אין סוף דברים. עכשיו, הוא נלחם. וצהל ניצח, אבל אני, אין לי ספק ואני יודע ממנו שהוא לא בחור דתי, אבל הוא אומר אני יודע, כלומר אני יכול לנצח לבד. הוא ניצח, הוא באמת ניצח את כל הקרב בדרום רמת הגולן. הוא, והיה לו עוד חבר, קראו לו צביקה גרינגולד, 50 קילומטר מצפון. גם הוא נלחם נגד 2 חטיבות וניצח אותן. אז עכשיו יבואו המדרשים ויספרו על החול שלך ועל החיצים ועל כל האלה. בסופו של דבר, צביקה גרינגולד ויאיה. וברור שהקדוש ברוך הוא עבד שעות נוספות. חברים, כשנגמר הקרב הזה, ואברהם יוצא ממנו, מנצח, אבל מנצח, זה אומר שהוא נלחם, הוא נלחם וחוזר ונשאר אברהם, ונשאר אדם זך, ולא מתקלקל, הוא קצת עם דם, הוא מנקה את הדם והכל בסדר, ולא בוזז, ולא לוקח שום דבר לעצמו. תראו מה קורה אז. בפסוק מול האות ב' במקור 2, מלכי צדק מלך שלם הוציא לחם ויין והוא כהן לאל עליון.
יש מקום שנקרא, אמרתי ירושלים? לא. מלך שלם, יש מקום שלם, יש מלך, מלכי צדק, כשמו כן הוא, איש צדק, כהן לאל עליון, שבא ואומר, אני יודע, קראתי את כל התמונה, הבנתי מה היה פה, הבנתי מה עשית, חזרת, חוזר חזרה דרך ירושלים, קח את המפתחות של ירושלים, הוא הראשון שעושה את זה בהיסטוריה. הוא אומר, זה שלך, מתאים לך. למה? למה? כי מה הוא אומר? ויאמר, מה הוא אומר? והוא כהן לאל עליון. מה זה לחם ויין? אומרים חז"ל. כל מה שאני אומר לכם אומרים חז"ל. אני יודע שאני מדבר בשפה חצי פוליטית, אבל כל מה שאני אומר לכם אומרים חז"ל. הם לא הזכירו חיזבאללה, אבל על כל השאר, אה? אנחנו בפסוק, לא יודע איזה פסוק זה, י"ח, י"ט, על יד האות ב', מקור 2, מקור 2 ליד האות ב'. בסדר? מלכי צדק. הוציא לחם ויין והוא כהן לאל עליון. קודם כל, והוא כהן לאל עליון. לא כתוב כאן שהוא קשור בארץ, הוא יש לו ציר. קדוש ברוך הוא, הוא מבין בקודש והוא אומר אני עכשיו כולי בקודש. הוא בתקופה של אברהם, בתקופה של אברהם. אבל מה הוא, מה הוא עושה? הוא רואה את אברהם, הוא יוצא אליו, נותן לו לחם ויין. מה זה הלחם והיין? למה לחם ויין? תגידו לחם ו... אורז ויין, אורז ולחם, אני יודע, זה מה שזרקו עלינו הלבנונים כשהיינו אצלם בלבנון. אה? יין? לחם ובשר. יין? שבת היה. היה שבת, הבנתי. אוקיי. חז"ל אומרים, לחם, לחם על שם המנחות ויין על שם הנסחים. הוא בא ואומר לו, יהיה פה מקדש. תבינו, אנחנו מדברים, הספר הזה הוא ספר... אסטרטגי, הוא לא ספר, יהיה פה מקדש, הוא אומר ביום מן הימים. הלחם של הנסחים, של המנחות, היין של הנסחים, כך, זה שלך. למה? למה? כי אני כהן לאל עליון. אני בשביל לחפש צדק נפרד מהעולם. אבל אתה אברהם, תראו את הפסוק הבא. ויברכהו ויאמר, ברוך אברהם לאל עליון, תוסיפו. קונה שמיים וארץ, אתה משהו אחר. אתה, אני רואה פה משהו חידוש, אתה יודע לחבר שמיים וארץ. אתה יודע לא רק לשמור על הרעיון הרוחני האלוקי ולהתנתק מהחיים, אלא אתה גם יודע לחבר את זה לחיים. קח את המפתח. את הנסחים ואת המנחות והעיר הזאת היא שלך באמת. הוא היה מלך לירושלים? הוא היה מלך, מלכי צדק מלך שלם. שלם? יש לו עוד חלק לירושלים, אולי פעם נלמד את זה, אבל לא היום. רגע, מלכי צדק מי שחפש צדק? זה מה? שם. השם שלו? או, מלכי צדק? כן. יש בספר יהושע מדובר על אדוני צדק מלך ירושלים. ככה מופיע מהמלכים שלא הצליחו לנצח. כן. מר הצדק, סליחה, הצדק, צדק זה הפרעו. פרעו תחפנחס, פרעו הראשון, אתה מבין? המלכי צדק, אדוני צדק, זה כאילו השם שנלווה אל הצדק. המלכי צדק. כן, אריה. בשביל לחפש צדק, מלכי צדק היה כאילו מתנתק מהעולם הזה. בדיוק. ואברהם יכול לחבר בין שתיים. יפה, ובאמת, באמת, באמת התברר להם בהמשך שזאת ירושלים. העיר שמחברת את הקודש עם החיים. כן. מה הכוונה שהוא היה כהן לאל עליון? כהן לאל עליון, זה אומר שהוא עבד את הקדוש ברוך הוא. גם אולי עם אברהם? כי הוא חי את החיים שלו, זה לא החיים של אברהם.
זה חיים מיסטיים מנותקים, ואברהם לא חי חיים כאלה. אברהם כל היום מסתובב, אברהם כל היום הולך, בונה מגזבחות. מה לעבוד בכלל? הוא למד את זה מאברהם, אבל לא? אולי הוא למד מאברהם והלך לכיוון שלו. ממילא מגיעה מירושלים באופן טבעי ההכרה במלכותו של אברהם אבינו. מלכי צדק מברך בשורות המודגשות. מלכי צדק מברך את אברהם על ניצחונו מתוך הכרת אומות העולם בגדלותו של אברהם. הכרה הנובעת מירושלים, מקור הכהונה לאל עליון. הוא אומר, זה שייך אליך. אז איפה היה במלחמה? אה? איפה... הוא התבודד? הוא בחיים ארוחים. הוא לא מלחמה. אתה מבין שבו לא נאבקים? בו אין מאבק. המלאכים האלה לא צריכים להילחם באחד כזה, כי אחד כזה לא מאיים עליהם. אחד כזה חי לו בתוך עולמות הרוח העליונים שלו, מתבודד וזה. אברהם זה איום, אברהם זה או אני או הוא. כי אברהם בכל מקום שהוא הולך הוא שורף את החלקה. אבל הוא כלום, הוא בדיוק כמו נוח, הוא בדיוק כמו נוח, הוא חי את הרעיון, אבל רק בציר מסוים. אתה מבין? באמת הסוגיה הזאת, כמו שאמרתי, אולי בכל זאת, לפעם הבאה אני אביא לכם עוד איזה מקור נוסף. אבל הסוגיה הזאת היא באמת ליבת הסוגיה שאנחנו צריכים לחוש ולהזדהות באמת עם מה שזורם בעורקים שלנו. כי אבותינו, נכון שהם קבורים במערת המכפלה, ו... מי שרוצה לחוות שבת עצומה יבוא למערת המכפלה ולבוא השבת לחברון, ותאמינו לי זה... אני בחברון. תגיד לה אופניים. מה שתכננו זה מצוין. טוב. אני, מה שאני רוצה, בפעם הבאה, חשבתי שנסיים, אבל אני רואה שאני יודע, אני רוצה עוד משהו אחד, אני רוצה שנבין כמה בדקויות אישיות כזאת היא צריכה להיות מדויקת, ואיזה מחיר קורה איפה שהיא טיפה מפספסת. נבין את הדברים האלה, נתעסק עוד פעם בכהן אל עליון הזה, ומשם נמשיך לאישיות הבאה.